היי ווג. זה לא ווג, אבל אפשר סיור חדר. כנסו. זווית! ברוכים הבאים לסיור חדר שדחיתי לעשות כבר 3 שנים מאז שהתחלתי ליצור תוכן. קרייר. נתחיל בפינה הזאת של החדר, הפינה הראשונה שלנו כאן. יש לנו 4 פינות בחדר. חדר מרובע יחסית. יש את המונליזה הכי מדוברת. האם זה אמיתי, האם זה לא? ברור שזה אמיתי. יש לנו את התיקים שאני תולה על הדלת. הדלת שלי לגמרי מתפרקת. Come here to sound ASMR. בדיוק. זאת פינת הבגדי ים עם הדיסקו בול. פה זה פינת הציפורניים שלי. כל המכונות, חומרי ציפורניים נמצאים כאן, וכאן נמצאים כל הספרי בית הספר שלי, כל המבחנים שלי. חוברות אומרים? Like the notebooks. How do you say notebooks? מחברות? period. עכשיו אנחנו עוברים לפינת השולחן. פה הייתי חורשת בלימודים. האמת שלא כל כך יצא לי לשבת בפינה הזאת מה שסיימתי בית ספר, מאשר פעמים שאני תופרת ושאני משחקת רובלוקס. סתם אני לא משחקת כבר איזה 10 שנים. שיחקתי את זה אתמול. I don't know what you're talking about. יש לי פה את פינת הסקושים. Do some ASMR. You can't do ASMR with squishy, dum-dum. זה הקולקציית סקושים. אם אתם רוצים סיור סקושים, בכיף. וזה הסליים שמצאתי לו מזמן, אולי אתם מזהים. This is my Hubble Google, love her so much. וזהו. זה העיתונים שיצא בבית ספר שלי ביפן, כשכתבתי אסייז, זה נבחר לעיתון. אז כאילו זה חלק מהדברים שאני כאילו אמורה להיות גאה בהם ולסתות על הקיר. Moving on to the next area. פה יש לנו את המראה הבומבסטית, וככל שניתן לראות למיה יש פה קטע מטורף של שוקולד, כי עכשיו זה נראה כמו דיאריה. עופה וגם יפה. אז פה זה החלק של המראה. פה אני שמה פשוט storage, וזה עציץ שחי. איזה 4 שנים כבר, מה שקניתי אותו באיקאה. נעבור לפינת השידה שלנו. פה זה התכשיטים, פסמים, כל מיני storage. הנה חברות של מהבית ספר. I miss them very much. Guys, look at מיה בדאזלד, איזה מגניב. כל המשקפיים שלי גם פה. ממש מזמן עשיתי גם סיור שידה. שום דבר לא השתנה, רק אולי עוד מוצרים נכנסו לכאן. וזה המיטה שלי. המיטה הכי נוחה בבית. אני חושבת שזו הפינה שכולם מכירים הכי הרבה. שם אני שם את הטלפון ופה אני מצלמת. ביח. These are just like a bunch of my posters, a bunch of movie stuff. כמו שקניתי ביפן. These are the books I'm reading. ואולי אתם שואלים אותי, נועה, איפה הארון שלך? השאלה היחידה ששואלים אותי כל פעם שאנשים נכנסים אליי בחדר. זה הארון הראשון שלי. בגדול כל הדברים שאני הכי לובשת בארון הזה. יש לי עוד ארון בחדר של אמא שלי, ענק, ויש לי עוד ארון ענק במחסן. יופ! יום אחד, we will have a walk-in closet and we will style clothes every day. That was it, guys. Don't forget to subscribe to my YouTube channel and hit that notification.